היות שהמצב בארץ ישראל מאוד מתוח, כי בני ישמעאל או בני עשיו רוצים להכחידנו, לא יתוקום פה צורו פעמיים. זאת הקדוש ברוך הוא נתן לי מתנה. קמיה, שכל מי שיהיה לו את הקמיה הזו ויחזיק את הקמיה, שיתלה עליו את הקמיה, אני מבטיח לו שלא ינזק ולא יקרה לו שום דבר. בהבטחה מוחלטת וברורה, מי שיהיה לו את הקמיה הזו, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליו שפע ברכה והצלחה ושמירה גדולה מאוד. אשרי מי שירכוש את הקמיה הזו. אל תחשבו פעמיים, אלו תקחו את הקמיה, מה תפסידו? זה מתנה מהשמיים. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנזכה כבר לראות במו עינינו שיתגשם מה שכתוב בזויר, שמשיח צדקנו יבוא מארץ הגליל, מארץ הגליל, שזה יבניאל. אמן ואמן.